עד שהאוכלוסייה של הצמחים תתבסס, אז אין ברירה, צריך לגדר. פה זה גם כן, זה שרד הקטע הזה, שרד רק בזכות העובדה שהוא מוגן. כן. יש פה אגמון ואיריסים ו... יכולים לקפוץ את הגדר הזאת? מה? לא יכולים לקפוץ את הגדר הזאת? לא, לא. מיכאל, בנושא של גן, גן תיכוני, בנושא מים, מה לגבי צמחים? איזה צמחים שרדו או נדירים או כדאי להדגיש אותם בתור צמחי מים או סביבת המים בקשר לגן ים תיכוני? צמחי מים, תראה, ככה, ברגע שיש מים, כלומר מקווה מים איזשהו, אז בעצם heaven is the limit. אתה לא מוגבל, וכפי שאתה רואה פה, יש לנו פה צמחים מהמזרח הרחוק עד אמריקה הדרומית. אבל אני מדבר עכשיו להדגיש משהו ים תיכוני, האם יש דבר כזה? להדגיש דבר ים תיכוני, אז אין בכלל צל של ספק שהנופר, הנימפיה הלבנה והתכולה, הם אלמנטים ים תיכוניים ובעצם אפשר לשלב אותם בלי שום בעיות בבריכות יחד עדשת המים עם הנערונית. הבעיה זה האיזון הנכון בין הצמחים שמהווים את האוכלוסייה הצמחית. כלומר, אתה צריך גם צמחים שיהיו טבולים מתחת למים, גם צמחים שכמו הנימפיה והלוטוס וכן הלאה שמצילים מעל המים ועל ידי זה מקטינים את כמות האור לעצות, כי אחרת אתה בטמפרטורות האלה מקבל מרק. וזה אחת מהבעיות הגדולות ביותר שפה לא הצליחו לפתור אותה, כי פשוט מתעלמים מכל הדברים שאני אמרתי. לפי דעתי, אין מקום לכמויות כאלה שבסקים בבריכה. עופר, איזה דבר גדול. תאורה. אבל זהו, זה נשאר לנו מיד על הפעם. לא, לא, יש עוד... יש בעיות תאורה, אני לא משתלט עליהן. אז זה הדרך לצמצם. שש זה הכל צמח אחד, אני מניח. פה. שש וחמש, כן. זה הכל צמח אחד? זה לא. לא, לא, לא. זה יותר. זה שניים, שלושה. יש כאלה שגם בני כלאיים, שהם ממש מייצרים בעצמם, על גבי העלים. מייצרים, מצמיחים צמחונים קטנים, הם מניצים מבסיס העלה. איך הצמחים האלה פה גדלים? יש להם את הקרקע השטוחה? אלה, תראה, הנימפאות גדלות בתוך המצע הגידול, אבל הנימפואידס צף, צף חופשי. פשוט? כן. בואו נעלה לכיוון המשרד שלי. זה אדם נחמד. זה חיים שיר ו... מדהים, זה הדבר האחרון, אילה וקריסה וכל מיני דברים, שזה הדבר האחרון שהיית חושב עליו. תראה, אני אגיד לך, הנקודה העיקרית, שאם אני יכול לדבר על דבר שנקרא גינון בקונטקסט ים תיכוני, זה להשתחרר מהמחשבה שהאזור הים תיכוני יש ביכולתו לתרום לכל מה שהאדם צריך בשביל סביבה יפה ותרבותית את המגוון שלו. המגוון של הצמחיות והים תיכוניות הוא תמיד גדול, אבל חסרים בו אלמנטים שזה פשוט עובדה שהסיבות שלה הן שונות, גם היסטוריות וגם אחרות. והחוכמה היא להתאים את התנאים, את העיצוב ואת התכנון של הגן לתנאים המקומיים. ירושלים היא ללא ספק עיר ים תיכונית, אבל מצד שני היא עיר ים תיכונית הררית. כן. והטמפרטורות הנמוכות האלה מאפשרות לנו גידול של המון צמחים, כמו למשל, מה שנקרא באנגלית גולד רייק, כן? הלבורנו.
פורח פה נהדר, או הפורסיטיה. פורסיטיה, שזה צמחים מובהקים של האזור הממוזג, גדלים פה טוב. לבורנום, יש לכם לבורנום פה? כן, כן. איזה לבורנום? כן, כן. הצורה הבחותית קצת? כן, כן, כן. יש גם את הלבורנום אנגירואידס, וגם את הלבורנום אלפינום, ומרגישים מצוין. אין פה לבורנום של כל העולם, זה הכל מת. תראה את עדר השדה האירופאי. אצר קמפסטר, יש כמה וכמה וכמה פרטים והם גדלים מצוין ואין איתם בעיה. צריך להבין שבעצם, וזאת נקודת המפתח, מה שאנחנו קוראים לו צומח ים תיכוני זה תוצאה של תהליך היסטורי. הפלורה של חצי כדור הארץ הצפוני והדרומי הם לא היו בעבר כפי שהם היום. ומה שהיום ישנו זה שרד אחרי המון המון שינויים בתנאי האקלים, בתזוזת היבשות וכן הלאה. והתרומה שקיבל האזור הים תיכוני היא תרומה אדירה שכבר יש מגוון גדול, גדול של צמחים שאנחנו רק חלק קטן ממנו היום רגילים. יש אנשים שחושבים שגן ים תיכוני זה חרוב, אלון מצוי, אורן וערער. ובזה זה נגמר. וזה לא נכון. בואו עכשיו נלך לראות גם בחלקת הים התיכון וגם בקטעים אחרים של הגן, צמחים שחיים פה על החזקה נמוכה. אני רוצה להגיד לך, רוב הגדול של השטחים של הגן, לא מפני שאנחנו לא רוצים, אלא מפני שליצחק איילון פשוט אין כסף לשלם בשביל המים. לא, אין לנו כסף לשלם, זה הדבר. היינו רוצים לשפוך הרבה יותר מים, אבל אין. אמרת מה שהגן הזה משתמש בו עם מזערית. כן, עם ממש מינימום. ממש המינימום שבמינימום. אני מעריך שזה משהו מסביב 300 קוב מקסימום לדונם. מקסימום, לא? כן. כל הגן מקבל מלי 5,000 מטר קוב לשנה. אז תחלק את זה במוצע. זה כלום. זה אפס. כן. הדבר היחידי שמקבל יותר מים זה הקטע על יד הכניסה, איפה שירדנו, ופה כמה קטעים קטנים. שהם מבוססים על פריחה עונתית. רק הפריחה צריכה 1,500 קוב מים. כן, נכון, כדי לפצות על ההתאדות. יש כאן המון זרים שעוברת בכלב. יש הכל, יש כל דבר, יש המון. תראה, תסתכל על האלון. כן, אלון תולה. לא, זה לא תולה, זה האלון האנגלי. תראה, החלקה הזאת היא החלקה של אירופה, אז הדגש הוא פה על צמחים אירופאיים. הבלוט שלו מזכיר קצת את התולה שלנו. כן, בוודאי. תראה, מינים של ערבה. כל אלה מרגישים מצוין, מצוין. אז צריך לראות את ההבדל שקיים בין הצומח של האזור החמים והאזור הממוזג. הצומח של האזור הממוזג, כמו הערבה, כמו האלונים וכן הלאה, הוא מצליח יותר באזור ההר, באזורים של העמקים הפנימיים, איפה שיש לך טמפרטורות נמוכות בחודשי החורף. מצד שני, הצמחייה הטרופית מצליחה יותר באזור של גבעת ברנר וצפונה, לאורך כל אזור החוף הזה. בעצם, מה לא מגדמה, משמע בתיה מצליחה לגדל בבית יצחק, מגוון עצום של דקלים. אני לא צריך לספר לך, אתה מכיר את זה הרי. וזה נפלא. הבעיה להתאים את הסוגים השונים של הצמחים לנישות האקולוגיות השונות. את המגנוליה. מגנוליה, אתה תגיד שזה עץ ים תיכוני? לא, חס וחלילה. בשום פנים באופן היא לא עץ ים תיכוני. והיא מתפקדת נפלא. כן, אבל היא קצת גבולית, אולי בירושלים קצת יותר טובה, אבל היא באמת עץ לטמפרטורה ממוזגת יותר. בפתח תקווה. בדרך, באחד, אם אני לא טועה, רחוב אחד העם, יש עצים נהדרים. נכון, אבל זה דורש קרקע עמוקה. זה נכון. נישות. זה נכון. אני מכיר מקומות שתלו במגנוליה והם נשארו קטנות, גם בירושלים אגב, לא זזו שנים. גם פה, תשמע, העצים הגיעו כבר, אתה יודע, העצים הזה לא זזים. לך תראו אותם באיטליה, בביסטויה, הם שמחים, הם בלי סוף. העץ הזה כבר לא גודל כמעט. העץ שחרב כמעט לא נכון. זה לא נכון. תראה, כמה הוא גודל בשנה? 10 סנטימטר? זהו, זה הגידול שלו. לא. רואים גם, עוצמת הפריחה, זאת אומרת, זה עצים מנוונים. לא הייתי. תראה את החזזיות שעליהם. זה אומר שהגזע לא מתפתח, החזזיות נשארות. בדרך כלל עץ, אתה יודע, שגודל, אז אין לו חזזיות, כי הוא מפוצץ, הוא זורק אותם, ופה... זה אינדיקציה, כלומר, יש עצים שיותר, הנה זה למשל, זה נשאר כמובן... העצים האלה הם בהחלט הוסיפו
הוסיפו והם ממשיכים להוסיף. אני לא חושב זה נהדר, לא, השטחה הזו היא נהדרת, גם מי שרואה פרח של מגנוליה, זה חשוב, בכלל בוטנית זה חשוב. רק התיקות להם כעת פה הוא קצת על הגבול. אני לא יודע. זה עץ יפה, עץ נפלא. אני לא יודע, העצים, סך הכל, ההתפתחות שלהם היא טובה מאוד, נשים לב. דוגמה למשהו על הגבול. טוב, ופה זה הדשא. יש פה בעיות רציניות מאוד של החזקה. אתה הולך אחרי זה עצים שהם צוחקים על הדשא. ודאי, ודאי. זה בכלל אין ויכוח. אין ויכוח. השתייה של המגנוליה פה היא יוצאת מהכלל, בהקשר של הגן הבוטני, ומה שלא יהיה, זה... תראה, במקום שיש תיקון, במקום שאין להם את הבעיה של ההתחרות עם הדשא. זה ממש פרט. לא, הנה, תסתכל מיכל, אתה רואה פרט מסוים שיושב פה כנראה אדמה עמוקה וזהו, נפלא, נפלא. ותראה את התוספת השנתית, אתה לא יכול להגיד שזה לא תוספת. זה פה כן. יש פה תוספת צימוח. יש עצים בודדים שהם סובלים מה... כן, זה הבעיה, וריאביליות, אני בטוח שבאירופה עושים את זה עם... באירופה, בקיטטיבי, ודאי. עכשיו, מה עם העובדות אחרות, סולנג'יאנה וזה? סולנג'יאנה וכל אלה הם מינים, קודם כל המינים האמריקאיים. יש עוד שני מינים אמריקאיים שאנחנו הבאנו אותם ויש שתילים קטנים פה, והם מתפתחים בצורה מאוד מאוד מפתיחה. זה מזכיר, אבל... כן, אבל הם לא שונות באופן דרמטי ממגנוליה גרנדיפוליה, כי הם ירוקי עד. מה שחסר לנו בארץ זה כל המינים של המזרח הרחוק. ואת זה פשוט לא הביאו. יש בירעון, יש סולנג'יאנה, סטלטה, קמפני. יש להם מכירת עכשיו? לא, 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 לא. להם יש מגוון קטן מאוד, אבל אני אומר, לא הביאו פשוט לארץ. כי הבעיה של מגנוליה זה הזרעים שומרים על החיוניות זמן קצר. וברגע שיתחילו להביא אותם באופן מסודר, יש מגוון עצום שניתן לגדל אותם בארץ, ושהם יתאימו לשילוב. אני מאמין שתוך 10 שנים, ברגע שאנחנו ניגשים לפיתוח של הצד הדרומי של השטח, יהיה. זה סין ויפן, ואצלנו זה מופיע נמוך מאוד ברשימת העבודה של המשתלה כרגע, אבל תוך כמה חודשים זה יתחיל להשתנות, כי אנחנו מתחילים עכשיו. מיכאל, מה זה? יובלנס צינריה. יובלנס? כן, כן. אחד מהמינים האמריקאים של הסוג אגוז. זהו. עץ יפה שמתפתח יפה ואין לנו בעיות איתו. איזה טעם יש לפרי? לפרי יש טעם לא מי יודע מה, הפרי הוא קטן, אין הרבה מה לאכול, יש בעיקר עץ. כן, העץ הוא נורא מזכיר בחזות שלו את הפקנים. כן, כן, בהחלט. פקן זה העץ האחרון שממש נכנס לתרבות. מהעצים החשובים, תמיד נכנסים עוד כל העצים שאוכלים פה עכשיו. אבל פקן בסך הכל 150 שנה מאז שהתחילו להיות מסתור. כן. כאשר כל עצי הפרי כבר לפני 2,000 שנה היו ידועים, מגודלים. כן, טוב. מבחינה הזאת האדם ידע יפה מאוד בשלב מאוד מוקדם לאמץ דברים. כן, כן. כן, אבל זה קטן. זה ברק, תמים. זה קטן. זה קילפתי וזה מוצאתי. החרום, והפלטנואידוס, והפלטנואידוס, וכן הלאה. כל אלה גדלים גם כן מצוין, אבל הם צעירים. אי אפשר להסיק אותי, זה... מיכאל, מה זה? זה עדר. שלושה מקורות תרומה, או ארבעה מקורות תרומה רציניים. אחד זה החומר העתיק של האזור הממוזג, ששרד באזור הים תיכוני מהתקופה של הקרחונים. היה מפלט, האזור הים תיכוני היה מפלט של הצומח האירופאי. הדולף, שורה ארוכה של עצים גדולים ששייכים לאזור הים תיכוני, הם שייכים לקבוצה הזו. מצד שני, האזור האיראן-טורני תרם לנוף הים תיכוני עצים מאוד מאוד חשובים שהם בונים את הנוף הים תיכוני
ושולטים אפילו בצורה, הייתי אומר... תן איזה דוגמה. זה אגב הכי נציאל. אילה אטלנטית. אילה אטלנטית, כן. אילה אטלנטית, אילה ארץ ישראלית, אילת הטרבין. כל אלה הם דוגמאות לעצים שהאזור הים תיכוני, כמו האלה הסינית, הם הגיעו לאזור הים תיכוני ומצאו פה נישות קיומיות, והם שרדו ובונים היום שטחים גם בארץ, גם בצפון אפריקה, בצורה מאוד מאוד מרשימה. המקור השלישי של צמחייה ים תיכונית זה האזורים, וכמובן אני לא מזכיר, אבל אי אפשר להתעלם מזה, כל התרומה של הגיאופיטים של אסיה המרכזית. כי כל שאתה הולך מאסיה המרכזית מערבה לספרד ולפורטוגל, אז מגוון המינים יורד, אבל מצד שני יש לך גם התרבות עצומה של התהוות המשנית. תיקח נרקיס, כן? נרקיס אצלנו מיוצג על ידי שני מינים, במקרה הטוב, בצומח הבא. אבל מבחינת הפוטנציאל של הגידול, אתה יכול לגדל בארץ בצורה מאוד מאוד מוצלחת, ללא הרבה השקיה, בעצם את כל הצמחים, את כל המינים של הסוג נרקיס. ותחשוב מה זה עושה לגן בפריחה הנהדרת של הנרקיסים בחודשי החורף ובאביב. אז צבעוני, כל המגוון של הצבעונים שיש אצלנו, זה חמישה מינים שגדלים בר, אבל זה רק טיפה בים של הסוג הזה, שאפשר כולו, אפשר להביא אותו ולשלב אותו באזורים השונים של הארץ, לפי התנאים המקומיים. רק צריך לדעת שאסור את הגיאופיטים האלה להשקות בחודשי הקיץ, שהם צריכים בחורף את התקופה של הטמפרטורות הנמוכות, כפי שהם קיבלו באסיה המרכזית. בלי זה הם לא יתפקדו, בלי זה הם לא יפרחו יפה. אז זה המקור השלישי. המקור הרביעי זה כל הסביבה הדרומית שלנו, האזורים המדברים. רותם המדבר זה דבר שאנחנו מכירים ואנחנו לא מנצלים אותו מספיק, אבל ישנו הרותם הספרדי שהוא פורח הרבה יותר מאוחר בצהוב. אז שילוב של שני המינים האלה, ממש, זה מדהים. מתי זה יותר מאוחר? עכשיו, הצמחייה האוסטרלית, למשל, היא יכולה ומצליחה באופן יוצא מהכלל בארץ. תחשוב על פיפוספורום גלוני, תחשוב על אקליפטוס וכן הלאה. אבל הרוגות שאתם רואים שהן בנויות על טוף והשקיה בקיץ. הערוגות האלה שהן שייכות למה שנקרא חוות בתי הספר בירושלים, שזה השלוחה שעוסקת בנושא של חינוך גנני וסביבתי לילדים של מגן, מגיל גן עד לבית ספר תיכון, חטיבת הביניים. הבעיה העיקרית שיש להם זה הפולשניות של הסוג אקליפטוס. אז אנחנו רגילים לחשוב על אקליפטוס כצמח לאזורים חרבים, אבל ברגע שאתה מכניס אותו למקומות שהוא מפזר את הזרעים שלו בקיץ לאדמה שהיא מושקת, הוא הופך לצרה. אותו הדבר עם שיטה. כלומר, אתה צריך טוב טוב לחשוב איזה אלמנטים אתה לוקח לאיזה מקום. בלי ניתוח ובלי מעקב מתמיד, וכמובן האגרוטכניקה שהלכתי. תראה פה את החלקה הזו שעשינו בעזרת חנה ונדי. גרבילר. צלף, הצלף. כל מיני דברים מיוחדים. ואת אלה אנחנו מגדלים כאן במסגרת של חלקה שאנחנו קוראים לה Australian Displacement. חלקת התצוגה האוסטרלית. יש פה דברים... עם הספורום בזה? לא. זה פיטוספורום. ועם הפירות הצהובים זה פיטוספורום. עם אינוספורום יש פנימה יותר. זה נורא קשה ככה לצלם, זה לא יוצא לי טוב. מספיק. נכון, אני לא רוצה להתקע להם מול יותר מיני. זה מעצבן. תנסי למלא תפקיד של צלם, נורא קשה. שלהבית. שלהבית זה לא צמח אוסטרלי, הוא במקרה עלה פה בלי העזרה שלנו, וכמו שאנחנו מפגרים בהדברת עשבייה בגן, אז העשב הרע הזה נשאר, אבל זה אחת מהצמחים של האזור הים תיכוני. מה הטיפול שלו? צריך לגזום אותו ל... בדיוק. אינסטינקטיבית אמרת את המילה הנכונה. הוא גמר את הפריחה,
צריך היה לחתוך אותו בחזרה על מנת לפנות מקום לגידול מחדש. כלומר, הבעיה היא גם בעיה של תכנון, גם בעיה של מגוון, וגם בעיה של ממשק. אלה הם בעצם שלושת הבעיות שתקוונה לאורך הזמן את ההצלחה של מה שנקרא גן ים תיכוני. זה נקרא פלומיס באלה? כן, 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 כן. למשל, גורם כל כך חשוב כמו קידה, צריך אולי בכלל להימנע מלבסס בגן כזה, בגלל שכל כך... בוודאי. בגלל שכל כך שתלטנית. כן, גם שתלטנית וגם קוצנית. יש לה מקום בגן רק ב... בשוליים, במקום שאתה לוקח בחשבון את האופי הקוצני. כן, בהחלט. צמחים כמו מיופורום. מיופורום הזה, אתה רואה פה? מיופורום מצליח. כן, כן. לא מקבל אף טיפת מים מעבר למה שיורד מהשמיים בירושלים. אבל תראה איזה צימוח. ומבחינת הטיפול הגנני, אפס. אתה לא צריך לגזום פה, אתה לא צריך כמעט שום דבר לעשות. הוא לא סובל ממזיקים. הזרעים עפו לפה, בתוך הערוץ שמנקז את מי הגשמים, נווט. אין אדמה, אין שטיפ, אין השקיה, אין שום דבר. אני לא יודע מה זה צמיחה. קסים, קסים. אני אדבר איתו, אני אשאל אותו, אופר, סליח, לא, תגיד, כן, אני נהג באוטו, אני נהג באוטו, זה לא אוטו פרטי שלי, אבל אין לי תחתה. זו תמונה יפה. יש לי כבר אור קצת. כן, אני בא עם האוטו. כן, כן. נניח בשמונה וחצי. חיים גם יכולים לספק ריבות לבני אדם, עשירים מאוד בויטמינים, וכן הלאה. ורד בר. צמחייה ים תיכונית, צמחייה שמתאימה לשילוב בגן ים תיכוני, זו גם צמחייה שיש לה פרי דקורטיבי. זאת, יש לנו אסיה המרכזית, זה מולדתם של מספר גדול מאוד של מיני בר של הסוג רוזה, ורד. ורבים מהצמחים האלה הם מבחינת איכות הפריחה יפים, אבל במשך שבועיים באביב. אבל הפרי הדקורטיבי שלהם הוא יוצא מהכלל. והמגוון שקיים הוא עצום. אבל לא רק רוזה, גם קוטוניאסטר, חבושית, גם כן שייך לסוגים שמכניסים לגן הים תיכוני את הפרי כאלמנט גנני, כאלמנט להעשרת הנוף, וגם למרקם החיים. כי ציפורים ובעלי חיים אחרים שניזונים על ציפת הפרי, הפירות של הרוזה הם פירות עשירים מאוד בויטמינים, ובני אדם עושים מהם באסיה המרכזית, עושים מזה ריבות ואלף ואחת דברים, או אפילו הסוג אוזרר. אוזרר גדל אצלנו בר, אבל יש באסיה המרכזית, יש מגוון גדול מאוד של הסוג הזה, וכולם מתאימים לגידול אצלנו. אין להם בעיות של התאמת קרקע, כמו באלמנטים אחרים שאני עוד מעט אעמוד עליהם, מה שנקרא צמחייה ים תיכונית. כי בעצם בעולם הרי מבחינים בין חמישה מכלולים בעלי אופי אקולוגי ים תיכוני. דרום מערב ודרום אוסטרליה, צ'ילה בחצי כדור הארץ הדרומי ודרום אפריקה, וקליפורניה והים תיכון שאנחנו חלק ממנו בחצי כדור הארץ הצפוני. אבל אתה לא יכול לקחת באופן מכני צמחים מקליפורניה ולהביא אותם לארץ, כי בקליפורניה יש בעיה ספציפית מאוד מאוד מיוחדת של קרקעות. וגם בדרום אפריקה יש בעיה מאוד מאוד קשה של מבנה קרקע שהוא שונה מהקרקעות שלנו. הקרקעות שלנו הן ברובן הגדול תוצאה של תהליך של שקיעה של ים. במילים אחרות הן עשירות מאוד בזרחן ובאשלגן, לעומת קרקע שנוצרו בתנאים יבשתיים, כמו בדרום אפריקה וכמו במקומות שונים בקליפורניה או בצ'ילה. שם האדמות הן דלות מאוד בזרחן, דלות מאוד באשלגן, ופשוט הצמחים פה, כשהם מביאים אותם, הם מתים, מתפגרים תוך פרק זמן קצר מאוד בגלל בעיות הזנה. מגדלי הפרחים פותרים את זה על ידי זה שהם מגדלים פרוטאות וכל מיני דברים במצעים מלאכותיים, בתוך טוף וכן הלאה. אבל מבחינת הגן, אתה יכול לגדל, ואנחנו עושים את זה היום בהצלחה רבה מאוד, רק דברים שמופיעים בתנאים אלה בכיסי קרקע מיוחדים. אז למשל, קטלף שלנו, אצלנו יש מין אחד,
במערב הים התיכון יש עוד מין. באמריקה יש 5 מינים של קטלף, ויש סוג קרוב מאוד, המנזניטה של קליפורניה, בדיוק ארקטוסטפילוס, שקליפורניה קשה לתאר אותה היום בלי גינון אקולוגי, זאת אומרת, קשה לתאר את הגינון האקולוגי בקליפורניה בלי ארקטוסטפילוס. אבל אצלנו ארקטוסטפילוס יש לו חיים קשים, כי הוא קשור לתנאי קרקע מאוד מאוד ספציפיים של קליפורניה, עם הרכב כימי מיוחד. הבחר היא סתם, הבחר היא סוגה מקליפורניה. כן. כן, כן. הוא כן. דווקא מצליח פה מאוד. כן, אבל הוא מסוכן. לפי דעתי למה? הוא אחת מהצמחים שיש סכנה שהוא יהיה פולשני. הוא זכרי, לא. זאת אומרת, מביאים את ה... אם לא, מגדלים רק את הזכרי, אז זה פרשה אחרת. אבל עם אוג, למשל, לא מקפידים על זה. ואוג עלול להפך לבעיה קשה מאוד תוך זמן קצר, כן. היו צריכים רק להשתמש בזנים שניתנים לריבוי וגטטיבי. איזה אוג? בלי יוצא מאוד. שהסלנסיאס זה עץ, אגב, לא בלי אוג. אוג בכלל. לנציה, אין לנו זמן, אחרת אולי נספיק עוד ללכת לדרום אפריקה. כן. תראה מה שאוג, איך האוג משתולל. כן. מה זה הוורד הזה? זה צידוני אולי? לא, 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 זה טורקומה נקרא או משהו כזה, אני לא רואה אז כרגע. אז מיכאל, אז תן לנו אולי פרטים על מה שכן יש. פה תווית. יש פה צידוני. יש עוד תווית אדומה שם, רותי. עוד פנימה יש תווית אדומה. זה רוזה טיאנצ'ניקה. טיאנצ'ניקה. כן, טיאנצ'ניקה. זה, אין שום בעיה שדוד, כשהוא בא לכאן, שיקח חומר ריבוי ועזרה. או אפשר גם כמובן להרבות אותו מייחורים בלי שום בעיה. אני ראיתי, יש שם כמה שם יפה, בסדר, זה הפרי מאוד יפה. זה הקטע, הקטע הזה הוא כולו אותו מין, אותו מין. מה לגבי ורד הכלב וורד צידוני? מה לגביהם? הם כמובן מתאימים, כמובן מתאימים. ניסית פעם לעשות ריבוי מזרעים של ורד הכלב? אתה מכיר את הבעיות של הנביטה שלו קצת? כן, אבל אין, תראה, באופן בסיסי, כל הסוג רוזה הוא קשה להנוותה, הוא צריך את החורף הקר של חצי כדור הארץ הצפוני. מבחינה זאת, אין בעיה, ברגע שאתה לוקח את זה בחשבון, נותן לו את 6-8 שבועות של החמנה קרה, אתה מקבל נביטה טובה. רק צריך להרחיק את ציפת הפרי. תראה, זה איציק. למרות שמה שאתה חושב זה תפוח. כן. זה לא דובדבן. לא, איזה תפוח זה? זה תפוח, כפי שאנחנו קוראים לו, תפוח מעונם. והפרי שלו הוא דומה לדובדבן. כן, אבל הוא ויפהפה, הוא טעים, טעים וקישוטי מאוד. הוא כבר אכיל עכשיו בעונה. כן. יש במשל נטף, זה מה שקורא לו מלוס קריית יובל. כן. מה זה מלוס קריית יובל? ועץ יפה, זה זן, זה זן, אבל לא, פרי כזה קטן, פרי כזה קטן, אבל לא מאחר ולא להרכבה, משהו פצפון. אני צריך לראות אותו, יכול להיות שזה... תראו אותו שם על יד האישה היושבת של הנרי מור, באוניברסיטה מולו, יש אחד כזה... תראה, צריך לראות את זה. אתה אומר בגבעת רם, באמצע הקריה, על יד הפסל של הנרי מור? מול הפסל, בתוך הרוגה, יש הרבה, אבל זה אחד שאולי קל למצוא אותו. אבל אני אסתכל. אני חושב שזה עוד לא בשל התפוח הזה, הוא כבר מתחיל לקבל טעם. כן, כן. לא, פה כבר הציפורים אוכלים אותו. כן, כן, בוודאי. חמוץ, זה מה שאני אחת. הוא קצת חמצמץ, בוודאי. טוב, רותי, את לא באת לארוחת בוקר פה, כן? חכה, איציק. אתה לא יודע מה נמצא, חכה. נשבר לי ענף קטן, זה כבר לוקח אותו איתי. הקטע הזה, זה בכלל חגיגה. זה גן צמחי תבלין ורפואה. והמגוון מבחינה הזאת... אתם לא יודעים מה עושים עם זה, לא יודעים מתי יודע מי חלמתים. לסלט, לסלטים לכל ה... כן, מקררים אותו ושמים אותו על פודינגים, הוא צף על זה. כן. בורג קוראים לו, בורג רפואי, איזה צמח זה. כל הנענות וכל הקורניות וכן הלאה. זה מגוון אדיר של צמחים ים תיכוניים. והם בפירוש לא אוהבים השקיה. לבנדולה וכל השאר, תשקיע אותם בקיץ, הם יתנוונו, בדיוק כמו הציסטוס. עשיתי עוד מזמן הרומאים משתתפים בצמח הזה. כן, ודאי, ודאי. אחילי עדים ומקילים, יכולים פה לשרוד מצוין.
איך התאנה נראית לפחות? זאת תאנת בר. זאת תאנת בר שבאה מהערים של אסיה המרכזית, והיא מיישירה את העלים בקיץ כי חם לה ויבש לה. מעניין מאוד. היא עושה זרעים והיא לא למאכל. אתה מכיר את האכילה הריחנית בנגב? כן, ודאי. איזה צמח מדהים. כן. כן, יש לנו אותה בגן הבוטני בהר הצופים, והיא מתפתחת כן. שם יפה ומרגישה טוב. יש לה נביטה גבוהה מאוד, בדקתי את זה לא מזמן. תראה, גם הסוג יערה, שאנחנו מכירים אותו רק כסוג מטפס, הרוב הגדול של המינים זה שיחים. וגם פה יש לך פריחה יפה מאוד באביב, עם ריח. ופרי שנשאר על הצמח חודשים ארוכים ארוכים. זה יערה, יערת לוניצרה קורולקובי. מאיפה היא באה? אסיה המרכזית. תראה, כל החלקה הזאת, זה אתה מטייל בערי הטיינשן ובמערב הפרוע של טאג'יקיסטן. וכן הלאה, ושם אתה מוצא את כל הדברים האלה. ההיפופה והסוגים השונים של העוזרה. הגל הזה הוא גל לימודים, זה לא מה שיש בברונקס או בארצות הברית גנים אורטיקולטור. מיכאל, מה זה הדבר המדהים הזה? איזה צבע באמצע הקיץ? מרווה. זה סוג של מרווה? כן. כן, נכון. למרוות. תראה את המרווה איך נקרא? זאת עם העלים המאפירים ועם הפריחה הלבנה. התכלת. יפה מאוד. מקסיקו יש עשרות מינים של מרוות נהדרות. קוזי הביא אותם, והם מגדלים אותם בהצלחה רבה מאוד ומפיצים אותם באמצעות משתלת ההר. יש שם פוטנציאל גנני של צמחים שפורחים בקיץ ובסוף הקיץ. יש שם אוט אקולוגי מיוחד. כלומר, גם העניין של העונתיות המיוחדת, מקצב החיים המיוחד, כמו המרווה הצחורה, שאת בטח מכירה אותה, כי סך הכל היא מקובלת מאוד בארץ. אבל מה המרווה הצחורה נותנת לנו? היא נותנת לנו פריחה בסתיו, כשיש לנו מעט מאוד דברים אחרים בפריחה בגן. ואם משלבים אותה בצורה נכונה, אפשר להגיע איתה לתוצאות יפות מאוד. רק מה? היא, שוב, ממשק נכון. גיזום בעונה הנכונה, השקיה בעונה הנכונה, כל יתר השנה אתה לא צריך להשקיע אף טיפה, אבל בעונה הקריטית, השקיה, ומיד אחרי הפריחה, להוריד את הענפים שפרחו על מנת להבטיח... זה אסקליפיס במקום? לא, זה חלבלוג. זה אחד מהצרות הצרורות שיש לנו. אז... היה שם צלף יפיפי, פרח גדול, יפיפי שם. צלף. על היבש של צלף. כל אלה, כל הקבוצה של העצים שיש להם את מה שנקרא פריחה על צימוח השוטה, הם כולם מבשרי האביב. כן. זה יוצא מהכלל. אז באשחר ארץ ישראל ובמינים האחרים הפריחה שווה לתחת, תשלחו לי על הביטוי. אבל בוורדיים, הפריחה באזורים הקרים של הארץ, הרי זה יפהפה, זה יכול להתחרות עם היפנים. נכון. ויש הרבה כאלה, אגס פורח ככה, הרבה ורדנים. אגס פורח ככה, גם תפוח. והחוזרים, ההוזרדים. כן, בדיוק. יש לכם אגס מעניין פה מבחינת פריחה? לנו מבחינת פריחה יש בעיקר את הקבוצה של האגס הסורי, והמינים הצבובים. קורשינסקי באוסריאנה, הם לא תורמים משהו מזעזע. אבל האגס הוא למשל אלמנט לא מנוצל לגינון הים תיכוני בהר. וזאת הנקודה, אנחנו לא מספיק שמים לב לעניין הזה של האזורים השונים של הארץ. מה שאני קראתי במאמר בזמנו שכתבתי, הגלילות הגנניות. כל אזור ואזור והשיגעון המיוחד שלו, וצריך להתאים את זה. עלונים,
אני לא אדבר על אלונים ברחובות, כן? אבל בכל העמקים הפנימיים, איפה שהחורף קר וכן הלאה, אין בעיות. מצד שני, האלות. האלה הסינית היא כבר מוכרת יפה, אבל אפילו הבוטנה. אפשר לגדל אותה הרבה יותר. רק אסור להשקוט אותה מהקיץ. היא לא זקוקה לאף טיפת מים במשך הקיץ. כל השטח הזה שאתם רואים אותו עכשיו, הוא בכלל לא נראה יפה, נכון? תבואו בעוד חודש וחצי, באמצע אוקטובר, מרבד של חלמוניות צהובות. וואו, אני רואה שפה איזה בצל יצא, מיכאל. כן, כן, זה חלמונית. בצל של חלמונית, כשעקרו עשבים, אז כאילו יש לו. ודאי, ודאי. יש לכם איזה כמות של זרעים של חלמוניות? כן, כן. אפשר אולי כבר להגיש את זה לריבוי, מסיבי. טכניקה של ריבוי, של בצלים קרות, קורינג וסקוט. אתה חותך להם את הבטלת הבצל ואז יוצאים בצלצלים קטנים. ברוטים, כן, הריבוי העיקרי. אורי הסביר את זה. לא מברוטים כמו בטבע, אלא מברוטים שנוצרים כתוצאה מחיתוך. ריליס ככה מרבים אותו. כן. הוספתי דיבי פה. מכל גלד. ריבוי של המריליס. כן. ב-91 היה על סף פשיטת רגל. הרי הודיעו כבר לאנשים, תלכו הביתה, אל תבואו לעבודה. ואנשים באו לעבודה בכוח. ויצחק איילון עכשיו בקושי מחזיק את הגן, הוא עושה תרגילים על גבי תרגילים, כי אין לו כסף לשלם משכורת. כי אין תמיכה ציבורית. האוניברסיטה ביטלה את התמיכה שלה, העירייה ביטלה את התמיכה שלה, הקרן הקיימת ביטלה את הפנייה, קרן ירושלים אין לה כסף. הגן מתקיים היום רק מדבר אחד, יש לנו קרן של 8 מיליון דולר, שמזה הריבית השנתית, אתה יודע בדיוק מה היא שווה היום, וזהו. אז דמי כניסה, פעילויות שונות שאנחנו עושים, כל הקורסים וכן הלאה, עושים עכשיו קורס גינון לגיל הזהב, וכל מיני דברים שמכניסים כסף, כדי פשוט לשרוד. יש גנים בוטניים בארצות הברית שהמסעדה והחנות... בוא אני אספר לך. אנחנו בישראל, אני יודע. בוא אני אספר לך סיפור. החממה היפה שלנו, שליטמן פליק, שהיא יפה. כן. אנחנו הולכים להגדיל אותה, מעיזבון של פלורנס דורס. כן. אז נשארו לנו 750 אלף דולר מהעיזבון, ואנחנו נקבל אותה ונגדיל את השטח של החממה פי שלוש. בקליבלנד הרחיבו חממה שקיימת. ההשקעה 48 מיליון דולר. כן. אנחנו עושים צומח מדגסקר, הם עושים צומח מדגסקר. אנחנו עושים את הצומח של יער ההרים של אמריקה המרכזית, הם עושים את זה. אז יש לך את הפרופורציה בין ההשקעה, אז אתה רואה את כל ההבדל בהתייחסות. וזה, אני עוד לא אמרתי שבקליבלנד יש לך בשולי העיר את ההולדן ארבורטום, ארבורטום בשטח של כ-6,000 דונם. עשרות גנים בוטניים, מיכאל, ב-30 מייל מסביב עשרות גנים בוטניים. בדיוק. ודאי, ודאי. טוב, אין לנו את התרבות של גנים בוטניים. כן, כן. עכשיו, הגענו בעצם פרופר לים תיכון. אז תראו פה, תראו את אמריקה, כן? אחד השיחים היפים, ירוקי העד, צמח מעולה, מתאים לגדרות חיות, ירוק כל השנה, חופשי ממחלות. כן, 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 השיחים הגדולים. חופשי ממחלות ומזיקים, קושר חנקן בשורשים, כלומר משפר את הקרקע. את הפרה אנחנו מכירים, הוא סך הכל פרה קנרי מוכר, אבל לענות ממינים שונים. המרווה, מרווה הקנרית על שני הזנים שלה, הזן הסגול והזן הלבן. האחנאי, היסמין, heaven is the limit. אני שוב חוזר על זה. מה זה? איך זה נוגע? איך אתה נגוש את זה, הבהיר יותר.
אני לא זוכר כרגע, אני חושב שזה... זה לא מילגטוס. לא, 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 זה לא דבושי. נתקרב ונראה את ה... יש שם תביעות. תראה, אילה אטלנטית, אנחנו פה לא שתלנו אותה. פה יש פשוט זרימה של מים בחורף, ויש חומר שנצבר בין חלוקי הנחל והבטון, ושם היא נחתה. והיא מרגישה מצוין. תהיה לי בעיה להוציא אותה. למה להוציא אותה? מפני שהיא, לאורך זמן, היא תהרוס פה את הערוץ. אין פה מחמד. תגיד לי, אמריקה, זה מה שקרה מיריקה עלי לב? לא, יש גם מיריקה עלי לב, זה מיריקה אחרת. לא, לא, לא. יש, מיריקה זה שוב, סוג קוסמופוליטי. יש מין בספרד, בפורטוגל, באיים הקנריים, יש מינים בקליפורניה או בפנסילבניה, יש מינים בדרום אפריקה. אז בדרום אפריקה יש לך את הלבובה, קורדיפוליה, והאלונית, קוורציפוליה, וזה מיריקה פאיה. ממערב הים התיכון. לא מגדלים אותך בצלתי בארץ. לא, לא, לא מגדלים. זה אחד מהרשימות שלכם לרחצה? כן. מה זה הדבר המדהים הזה, המרווה כזו? מה? זה מרווה, מרווה קנרי. סלוויה קנריאנזס. יאללה, איזה דבר. כן. פרשה שאני רואה אותה. גלים, גלים של צימוח. ברגע שאתה הפריחה נגמרת, אתה חותך, יש לך עוד גל של פריחה. יש לה עוצמה אדירה, כמו שאין לה הרבה מרוות שלנו. כן. זה כמות פרחי. מה יש לנו בבריכה פה מבחינת צומח מים? נימפי הלבנה, זנים תרבותיים, יקינטון המים, מה שמו, הסוף והקנה, ואגמון וכל שאר הדברים, אלף עלה. כריך, לא? מה? כריך יש גם כן, כמובן שיש מעט. כן. זה דק יותר. כן. מה זה העץ הזה נושא הפירות העצום? זה עוזרד? נושא הפירות הזה זה עוזרד. עוזרר אדום. עוזרר אדום? כן, הוא מוציא לך את העיניים בכל חודשי החורף כשהוא בפרי. הוא עץ די נדיר בצפון הארץ, נכון? כן, כן. אורן זה הצמח הים תיכוני, אבל צריך לדעת איפה. אנחנו משתמשים הרבה מאוד באורן הירושלמי, שהוא בעצם בא מצפון אפריקה, וזו טעות של הישביה בפריז, שהוא קיבל את השם פינוס הלפנסיס, אבל מי שאצלנו היה צריך לגדול הרבה יותר, ואכן בקרן הקיימת היום משתמשים בהם, זה מה שהטורקים קוראים האורן האדום. האורן האדום הם קוראים לו בגלל, אם תסתכלו על הקליפה, אתם רואים את הסדקים בקליפה עם הצבע האדום שחודר, זה האורן הקפריסאי. והוא מצוין, מצוין. לא נפגע על ידי הצרות שמציקות לאורן הירושלמי. מינים שונים של איקודמבר, כולם על הגבול הדרומי של האזור הממוזג הצפוני. זה אחת מהמינים שלנו, זה כמו הדולב, הוא שייך לפליטי הצמח הטרום קרחוני של אירופה המרכזית, ששרד בערוצי הנחלים במערב טורקיה. הוא גדל מצוין, בהחלט גדל טוב, אבל בפירוש זה עץ לאדמות עמוקות, שיש הרבה רטיבות בקרקע במשך הקיץ, או לגדות נחלים כמו הדולב. מזרחי? מזרחי. אוריינטליס, ליקוידמבר אוריינטליס. אפשר לנסות לבסס גן, ים תיכוני על צומח מלווה נחלים? סביב איזה... אפשר, אבל תלוי באיזה אזור. כן, ברור. איך הצידה של אחד שלנו נחל? לא משהו מזעזע, צהוב. צהוב. צהוב, כן, כן. דולב. דולב הוא גם כן יחד עם העדר הסורי, זה חומר מעולה לגינון ים תיכוני. מיכאל, הייתי באיסטנבול. הערער הים תיכוני, הצדרוס והפניקי. זה הערער הזה. כן.
יוניברוס... הוא מצליח בטמפרטורות החמות של ירושלים? כן, בהשוואה לטמפרטורת המקום. מצוין. כן? הרבה צמחי חרמון? תראה את הארבוטוס שפה צומח. הרבה צמחי חרמון? בטורקיה ראיתי מילה. כמו המילה הסורית שלנו באיסטנבול, זה יכול להיות שהמילה הסורית שלנו? לא, זה מין אחר, זה המילה האירופאית. אקסל. תורים עם אדמה עמוקה, מצוין. הוא עכשיו, שוב, לא מקבל אף טיפת מים, והעץ סך הכל, אתה לא יכול להגיד שהוא לא עץ סוכר. זה לא... הוא צריך היה השקיה. זה נישה, נישה יותר עמוקה. לא, נישה עמוקה יש לו. נישה עמוקה יש לו. תראה למעלה מלא פירות. כן, כן. אבל באביב, כשהוא בפריחה, זה חגיגה. הוא לא עץ שדרה... נכון, נכון. זה העץ שדרה של צרפת. אבל אצלנו עשוי להתנהג באותה צורה הארמון ההימלאית, הארמונית ההימלאית, אסקולוס אינדיקה, שגדלה מצוין. אבל הם משירי עלים, לא? הם משירי עלים באוגוסט-ספטמבר, אז קשה לו והוא נכנס לנשירה מוקדמת יותר, אבל בחורף הוא עומד יפה בקרה ובשלג ובכל שאר הצרות, באביב הוא פורח בשפע, בכל קצות הענף יש חניצן גדול שגומר את ההתמיינות שלו ופורח בצורה מאוד מאוד יפה. למה לא להכניס יותר את הזיתי בר? שהפירי שלהם הוא קטן ולא מלכלך. או לא ביזם זה בהחלט, אם זה לא מפריד, הוא פה לא יגדל יותר, הוא פחות יותר. זה באמת פתרון. כעת סדרה. אלונים. אלונים ים תיכונים, יש לך מגוון מינים שהוא אדיר. נורא מעניין לעשות מחקר על ציפורים פה, על העדפות מזון שלהם בין הפירות השונים. תראה, רק צמח ים תיכוני מובהק, צלע השור, שיחני, בופלאורום. בגיזום, בממשק נכון, הוא צמח יפהפה. כל פעם סובל מזעקה שלי. כן, יובש, יובש קיצוני, שפשוט אין לזה הדבקה. ער האציל על מגוון הצורות שלו, גם ער אציל יש לך באיים הקנרים. זה משהו, זה רק מתחיל לפרוח בעונה הזאת. פריחה קיצית. טקסוס הוא גדל אפילו. טקסוס גם כן גדל, כן, אבל שוב, טקסוס זה לאזור ההר. אבל האשך רוע הזה, הסמפר וירנס, ירוק עד, הוא שתול במנזר הפתולה הקדושה באבו גוש. ויפהפה. אבל פה באוניברסיטה יש להיות בנושא נדע. כן, נכון, נכון. אתה יודע מה, הוא יכול להיות ראות יבש ושרוף, אתה משקיע אותו קצת ומתעורר בכל חום. בדיוק, בדיוק. הוא הרי בדרום אירופה, נפות, ושם הוא גדל בלי מים. אחת הבעיות הגדולות בצמחייה הים תיכונית, זה העניין שהזכרתי אותו כבר קודם, הממשק. איך לנהוג בצמחים, איך לתחזק אותם, כי גן זה לא טבע. יש אנשים שלעיתים קרובות מבלבלים את המושג גן ומה שקורה בטבע. הדינמיקה בטבע והבעיות שבפניהם עומד הטבע הן אחרות מאשר החצר של האדם המודרני, שזקוק למופע, זקוק לדברים יפים, זקוק לחוויה האסתטית שקשורה בגן. אתה מוכרח לחדש, אתה לא יכול להשאיר צמח ים תיכוני מעולה, כמו רותם, אחי רותם החורש, הוא יפהפה, אבל אם אתה לא מקטין אותו, אם אתה לא מחדש אותו, בעונה המתאימה, מביא אותו לידי כך שיפרוץ ללבלוב מחדש, הוא אחרי כמה שנים הוא משהו ענקי,
חסר כל צורה, תסתכלו שם על הצורה של אחי רותם החורש. אין לו בכלל צורה. מה העונה? מה קיבלתך? תמיד אפשר בלי להרוג אותו או שיש עונה מסוימת? צריך לעשות את זה, א', הרבה פעמים מוקדם, כמו כל שיח צריך לשמור שיהיה לו מספר גדול של ניצני התחדשות בצוואר השורש, ומיד אחרי הפריחה. מיד אחרי הפריחה לגזום, לדלל את הענפים. אותו סיפור פה. זה הרותם הספרדי, שפורח בצהוב בצורה נהדרת. אז גם פה, גם בצמחים ים תיכוניים מחוץ לאזור שלנו, יש בעיה של ניצנים שאינם על הרקמה המעוצה. וחשוב לכן לגזום מגיל צעיר ולקטום אפילו במשתלה, כדי שהשיחים יהיה להם מספר גדול של הסתעפויות. ואז קל מאוד לדלל ולהשאיר את הענפים היפים ולהחליף כל סדר גודל של שליש מהענפים כל שנה להוריד, לדלל, כדי להבטיח כל הזמן של התחדשות. ואז אתה מקבל פריחה יפה מאוד בשופעת, ואתה לא מקבל את הסמלה המכוערת הזאת של ענפים ערומים. זה פשוט לא יפה. זה תורם מאוד תרומה, שזה פותח את הגן. נכון. מהנטייה שלו להיסגר כמו נכון. איזה מקי בלתי אוויר. בדיוק, נכון. בדיוק. אתה צודק ב-100%. לוטם יש במערב הים התיכון, וזאת התפתחות, התחלתי לדבר קודם על התרומה שהים תיכון קיבל מהסביבה בעידן הקרחונים. אחרי עידן הקרחונים התחילה באזור הים תיכוני מה שנקרא ספציאציה משנית, כלומר היווצרות של מינים שהם בלעדיים ומותאמים בצורה מאוד מאוד חזקה לתנאים הים תיכוניים. הלוטם הוא אחד מהסוגים האלה. הוא נפלא בקיץ, שאתה רואה אותו רק בעלים. אין לך פריחה בקיץ, הוא פורח כולו באביב, אבל אתה צריך לדעת איך להתנהג איתו. אסור להשקות אותו הרבה, מעט מאוד מים, ויש המון זנים גנניים עם פרחים באנגליה ובצרפת, למדו איך להתנהג איתם, ושם זה אחד מצמחי היפים. הכתלב המערבי, שהכתלב המשונן, תראו את מעמסת הפירות אחרי חורף טוב, ובנובמבר כל זה יהיה אדום, אדום כתום, שזה ממש זועק לשמיים. זה הרכבת שאנחנו עכשיו מכניסים לשימוש בגן. וואו, מאמין בנהגים עכשיו? כן, בדיוק. תגיד, אני מתחרה קצת בבית חלומותיי? הוא אבל בקושי הם מדי ארוך לשבילים כאן. תראה מה עם השבילים? בטח, תראה מה עולה. תראו, חכך שם. אל תקבל את זה כשאופה. מה זה הדבר הזה פה לאחורה? זה מבטיא לכיסא נכים, לא? אולי. ונדי מוכר איזה מירקה עם עלה מפוצל לחמש עונות, מאוד יפה. אני חושב עלה שיש לו חמש עונות לאורך. לאורך, כן, ברורות. אז זה הקוורציפוליה. כן, והיא מעולה. היא באופן מיוחד באדמות חוליות. מה זה, איזה זאת? זאת יפה. זאת כמו זאת שהייתה שם, אז... הנה פה אתם יכולים לראות את הפרי. זה נקרא באנגלית בקסברי. בקסברי? כן, כי הענבה
יש לה שכבה של שעבה שמכסה אותה, והשכבה הזאת היא גם השתמשו בה בעבר ליצירת, ליציר נרות. תחפש איזה תווית? אופן, תן לי רגע, לעזור לא לחפש את התווית. אני רואה שזה היה בעצם משהו ענק שקרטו אותו. כן, כן, אנחנו מחדשים. אני כותב לי פה 2-3 מטר, ואני פתאום רואה את הגזע של 10 מטר. וואו. בהחלט, אנחנו... תראה, אני לא מדבר סתם. אני משתדל, אבל הבעיה שלא מספיקים, אין אנשים. אין אנשים. תראה, עד שהצפת הגיע והמצב הגיע על פני המים, הרי המדיניות, ההחזקה של הגן נקבעה בזמנו, ועל סמך זה גם קבעו אז תקציב ב-83. הרעיון היה שלכל יחידה גיאוגרפית יהיה עוצר, שגם מכיר את הצמחים, גם לומד אותם, גם יכול להדריך וללמוד. על ידו יהיה מחליף כשהוא חולה או כשהוא הולך למילואים או לחופש מספר 2 ועוד קבוצה של 3-4 מתנדבים ואז אתה יכול להחזיק את השטח כמו שצריך היום בכל הגן יש 5 עובדי גינון איזה כלום בואו נחזור למעלה תראה, השאמרות שאמרופס, אחד מהצמחים בים תיכוני והיה אלון השם, הוציאו לו שם שהוא לא גדל באזור הים תיכוני. זה לא נכון. גם מחוץ לצפון אפריקה ולספרד ופורטוגל, שם הוא גדל באופן טבעי. תראו פה איזה עצים יפה. אתה מדבר בנה שצפוד את זה. כן. מה חסר לעץ במקווה? בעיית הרעילות היא לא... לא, היא לא משמעותית. לא משמעותית. לא צריך להיות שיקול. וואה, אלונה תבור פה מתקדם לעונת בלוטים יפה. כן, בוודאי. זה ה... פה יש לנו את שני המינים המזרחיים. זה הארץ צער המחתים, צדר פרדיקולי המתחלפים. ובהמשך... ישנו השכן מלבנון, יש לו פה טיפה שנשאר את איזה חלה כזה נקי, זה לא כזה כזה. זה, כן. לא, אולי פשוט פה זה לא... ישנו, בגבעת רם ישנו על יד המכון למדעי החיים. תסתכל עליו כשאתה תהיה שם, אז בהחלט... אז זהו נסכם, הוא נסכם. מה זה כל יר אמיתי?